אנחנו דווקא נתחיל היום את המפגש שלנו מתקשור. התקשור שנקבל שלום לכם אהובה, ילדי האור, בני האדמה, בוראי הארץ, היו ברוכים. כוח האחד, נשמת האל מברך אתכם, היו ברוכים. היו אתם היוצרים, היו אתם הבוראים, היו אתם ילדי האדמה. הכוח האחד מברך אתכם, הוא אשר זורם בכם, יוצר אתכם ובורא אתכם על פני האדמה. מרגע היווצרות היקום ועד קץ הימים, כוח זה המניע והיוצר, בורת קודים, היצירה הנגלית על פני האדמה. כלומר, קודים אלה היוצרים את המציאות סביבכם, מוטמעים בתוך היכולות הנעלות המתקיימות על פני האדמה. דברים אינם נוצרים ללא קוד ההתכתבות האלוקית אשר יוצר את האפשרות להתממשות בתוך המציאות הארצית. אנו היום רוצים לדבר איתכם על הניסים, על פוטנציאל הניסים המתקיימים ומתאפשרים סביבכם בתוך המציאות הארצית. אנו רוצים לדבר איתכם על כוח הנס היוצר את המציאות המתקיימת סביבכם. בתוך המציאות הנראית והנגלית ישנם קודים סמויים המתקיימים ומתכתבים עם החיים הארציים. חלקם נראים כפוטנציאל וחלקם נסתרים מכם, אך הם קיימים בתוך הקוד הכתוב היוצר את הוויית החיים על פני האדמה. כאשר אתם מחפשים את מציאות הניסים הנגלים סביבכם, אתם למעשה מחפשים קודים חדשים שאינם מתקיימים בתוך המציאות הארצית. דבר זה היוצר חיזיון מחודש, אשר אינו מוכר לכם, מתפרש על ידי בני האדם
כמשהו חדשני, כנס גלוי, כהתפתחות רוחנית, אשר אתם נותנים לה את המשמעות העילאית סביב המציאות סביבכם. כל הזמן קורים ומתרחשים התחדשויות בתוך המציאות הארצית. אין זה קשור לנגלה או לסמוי, אלא לפירוש שלכם למציאות סביבכם ולהתרחשות הקורית. אנו מדברים אתכם על נושא זה בהקשר של חג הפורים המתקרב אליכם, שבו אתם חוויתם או פירשתם מציאות כהתגלות אלוקית על פני האדמה. בריאה אלוקית מתקיימת כל הזמן, ניסים וקודים מתחלפים ומתגלים, יוצרים את הפוטנציאל סביבכם כל הזמן. אתם אלה שמפרשים את המציאות כחיזיון או כמציאות נגלית. כפי שכבר אמרנו לכם, הפירוש שלכם נותן את הכוח למציאות ויוצר את הפוטנציאלים המתממשים סביבכם. אתם מצפים לניסים. אתם רוצים לראות חיזוקים לתחושות הקיימות בכם. אתם מצפים לשינוי במציאות, דבר שייתן לכם אחיזה וייתן לכם ביטחון. כל זמן שאתם מצפים להתרחשות שהיא מעל המציאות המוכרת עבורכם, דבר זה יוצר בכם עיוורון לראות את ההתגלויות הקורות סביבכם כל הזמן. אתם כותבים את קודים ההתממשות של עולמכם. כל הפוטנציאלים וכל האפשרויות נרשמו והתקדדו לתוך המציאות הארצית ביום הבריאה. הכל קיים כפוטנציאל סביבכם. אתם אלה היוצרים את ההתרחשויות ואת השינויים בתוך המציאות הארצית. דברים שהיו בעבר בלתי אפשריים מתממשים כיום, כאשר קוד נסתר הופך להיות גלוי סביבכם, הוא יוצר מציאות מחודשת. מציאות חדשה זו לאט לאט מתפרשת על ידכם כחלק מהמציאות היומית שלכם, ובכך אינכם רואים את ההשתנות ואת פתיחת התדרים הקורים סביבכם. כל הזמן מתחדשים ונפתחים דברים עבורכם. אתם אלה שנותנים את הפירוש למציאות הארצית. אתם אלה שבונים את המציאות הארצית. יש קודים נעלמים אשר ייצרו עבורכם מציאות משתנה שאינכם אפילו חושבים על האפשרות המתקיימת הזאת, אך הם עדיין קיימים כפוטנציאל בתוך הקוד הנסתר היוצר את המציאות שלכם. כאשר אתם מאמינים בדבר מסוים, שואפים אליו ומתכוונים אליו, אתם מאפשרים לאותו קוד נסתר להתממש בתוך המציאות שלכם ולבוא לידי התגלות, ובכך אתם יוצרים את הניסים ואת המציאות על פי הדרישה ועל פי הכוונה שלכם. אתם אלה שנותנים את הכוח ואת היצירה הארצית. כאשר אתם רואים מציאות משתנה, אתם נותנים לה תוקף חיצוני על ידי קוד אלוקי, כמשהו או כוח נסתר היוצר ומתגלה עבורכם. אותו כוח קיים בכם כל הזמן, הוא בורא את המציאות סביבכם כל הזמן, הוא הכוח היוצר. כאשר אתם מאפשרים התממשות, כאשר אתם מבקשים קוד או סימן, הדרך תתגלה עבורכם. כל אשר אתם צריכים זה להיפתח,
זה לראות את הקודים הנסתרים הקיימים סביבכם, לראות את המציאות המשתנה סביבכם, ולדעת לפרש כל נס המתקיים סביבכם כמציאות נעלה, ומצד שני לפרש את עולמכם כנס אלוקי המתקיים ומתגלה כל יום מחדש. אתם יוצרי הקודים, אתם המתגלים, אתם בוראי המציאות. הנס אינו חיצוני לכם, הוא חלק מכם, הוא יוצר דרך התודעה הנעלה המתקיימת בכם. עליכם להאמין בכוחות הנעלים המתקיימים בכם ויוצרים את המציאות כל הזמן. זכרו תמיד כי ישויות על מלוות אתכם. אתם יצירי האלוקים על פני האדמה. אתם כוח ההתקדשות. היו ברוכים, היו נעלים. עשו את דרככם נאמנה. ואמינו בקוד היצירה הקיים בכם. פתחו את הלב שלכם ואת הפוטנציאלים שלכם לאינסוף. אפשרו להתגלות האלוקית להתממש בחייכם כל יום, כל רגע, ולראות את הקוד האלוקי הכותב ומתכתב עם המציאות הארצית ועם חייכם. היו אתם בוראי הדרך. היו אתם אור גלוי ונסתר על פני האדמה. היו ברוכים. היו אתם. ביקשתם שהתקשור יבוא לפני המדיטציה, אז עכשיו הוא בא בתחילת השיעור. השיעור הזה בעצם הגיע אלינו עכשיו, בהקשר של אולי לקראת פורים, שאנחנו מדברים על ניסים, כאילו מצבים שבהם אנחנו מצפים או מחכים לאיזשהו שינוי שיווצר בתוך המציאות שלנו. מה זה נס?
אנשים מצפים או חושבים על נס כמשהו שפתאום יקרה, שיהיה נגד כל החוקים של הטבע. פתאום עכשיו אני אראה כאן איזה אש מדורה מולי שתדבר אליי ואני אגיד שזה נס. מה שנאמר כאן בתקשור זה שבעצם כל הזמן יש סביבנו ניסים, כל הזמן יש מציאות משתנה. כאילו ביום שנברא העולם, כל הקודים כאילו נכתבו ויצרו את המציאות שלנו. כשחלק מהקודים נמצאים בצורה נגלית ויוצר את החוקיות של העולם, וחלק מהקודים הם נסתרים, נמצאים מתחת לפני השטח. אבל הכל כבר קיים בתוך המציאות. כל הפוטנציאלים, כל התרחשות, יש לקוד שכבר כתוב והוא מוטמע בתוך המציאות הארצית שלנו, בתוך הוויית החיים. וכל פעם כאילו נפתחים קודים חדשים, ואנחנו, מכיוון שהם נפתחים, אז אנחנו מתחילים לתרגם אותם כחלק מהמציאות, ואז זה הופך להיות כחלק מהמציאות. אם תיקחו לדוגמה את את האדם הקדמון, שהייתה מציאות מסוימת סביבו של החיים שלו, והייתם מביאים אווירון שינחת שם, או לצריך העניין, אני לא יודעת, חללית או משהו, לא יודעת, אז הם ישר היו מתרגמים את זה כמשהו אלוקי, כמשהו נגלה, כאיזשהו נס שהוא חלק מהמציאות שלהם. אבל היום אנחנו טסים באווירון במטוסים ממקום למקום, זה כבר הפך להיות קוד שהוא חלק מהמציאות שלנו. אנחנו צריכים להבין שחוקי הטבע שלנו, הכל כבר קיים בהם. את גם דברים שנראים לנו בלתי אפשריים כיום, יכול להיות שבעוד תקופה הם כבר יפכו להיות כחלק מהחיים, ואז אנחנו נמצא את הדרך או את החוק הפיזי שיסביר את המציאות הזאת, ואז היא תתחיל להפוך להיות חלק מהמציאות. אנחנו כבר לא נתרגם את זה כנס. למה הכוונה? מה אני רוצה? כאילו הבסיס של הדברים שנאמרו כאן בטקסט, זה שאנחנו מצפים כל הזמן למשהו חיצוני שיברא לנו מציאות משתנה. אנחנו כל הזמן מחכים שיקרה משהו מבחוץ, שישנה לי את העולם, ישנה לי את המציאות, את החוקים. ומה שאומרים, זה לא בא מבחוץ, זה בא מתוכנו. ברגע שאנחנו נסתכל על החיים שלנו, ואתה תסתכל על כל מה שקורה לך בחיים, אתה תראה שאתה כל הזמן מוקף בניסים. זה רק איך שאנחנו נתרגם את הדברים, ככה זה ייראה. גם אם לצורך העניין, אם נקרא את המגילת אסתר, אז אצלנו זה נקרא כטקסט אחד. וואי, זה, הוא בחר בה כמלכה, ואז הצילה את עם ישראל, כאילו זה נראה לנו כדבר אחד. אבל מבחינה כרונולוגית עברו כל כך הרבה שנים מרגע שנבחרה, עד שהמן הזה עלה, וכל הסיפור הזה, שהוא גם ככה סיפור שבכלל צריך ללמוד אותו לעומק, אז בתוך רגע התרחשות זה היה נראה כחלק טבעי. רק אחר כך בפרופורציה מבחוץ, איך שתרגמנו את זה, יצרנו את זה כמשהו שהוא נס. אבל בתוך ההתכתבות היומית שהייתה באותה תקופה, זה היה חלק מהתהליכים שקרו. זה לא בא להמעיט או להאריך, זה רק בא להגיד שגם כיום קורים לנו כל הזמן דברים מסביב, והדברים קורים מכוח התודעה שלנו, ויש לנו יכולת להתחבר לקודים נסתרים ולברוא אותם בתוך המציאות. כלומר, להוציא לפועל דברים שנראים לנו אולי בלתי אפשריים, ואנחנו יכולים להגשים אותם בתוך החיים שלנו. זה לא משהו שהוא חייב להיות מבחוץ, כי אנחנו חלק מאותו כוח חיצוני. אנחנו לא נפרדים ממנו, הוא בא מתוכנו. וברגע שאנחנו מתחברים לעוצמות האלה מבפנים, אנחנו יכולים להשתמש בתדר הזה, לברוא לעצמנו מציאות משתנה. מה זה מציאות משתנה? זה עולם שאני מכיר היום, ולברוא לעצמי עולם אחר, מציאות אחרת, חיים אחרים, לפי מה שאני רוצה להגשים בחיים שלי, מה שנכון לי להגשים בחיים שלי. אנשים לא מספיק מעריכים את העוצמה שלהם, לא מספיק מעריכים את היכולת שלהם,
ואת הכוח שלהם, ולהבין שהעוצמה הכי גדולה באה מתוכנו, גם ככוח יצירה וגם ככוח הפירוש שלנו למציאות. ובכך אנחנו יכולים באמת לברוא סביבנו עולם חדש. אם נאמין, ואם אנחנו, זה לא רק להאמין במילים, זה צריך להיות משהו פנימי בתוך עצמך שיודע, שיודע שהיכולת הזאת קיימת בך. אז זה ככה על קצה המזלג לגבי, על הניסים ועל הנפלאות, הכניסה שלנו לקראת אנרגיית, הפורים, זה תמיד חג מאוד מרגש, יש בזה המון המון נושאים מאוד חשובים לחיים שמעוררים אותנו. אז הם בחרים דווקא להתמקד, להתחיל להתמקד דווקא בנושא של הניסים, של הציפיות שלנו, של הרצון שלנו לשנות את המציאות. אני מרגישה קצת מבולבלת, האמת. מהתקשור. מה? אני כאילו מבינה, זה כאילו מרגיש לי מאוד וייג כזה, כאילו מאוד תיאורטי, שלא, כאילו הם אמרו את מה שהם אמרו, ותוך כדי כל הזמן עלה לי, אבל איך? אבל איך עושים את זה? אבל מה צריך לעשות? אבל כאילו כזה. נכון. כי הרבה פעמים אנחנו רואים בטקסטים ובתקשורים שמדברים, דברים כאלה נעלים, ואנחנו אומרים, אני כזה קטן, אני יכול לעשות את כל זה, אני יכול לברוא, אני יכול ליצור, אני יכול לשנות כל כך הרבה. אנחנו לא מספיק מאמינים בעוצמה שלנו. אנחנו למדנו כל כך למזער את עצמנו, את העוצמות הרוחניות שלנו, את חלקם להעלים אפילו, שאנחנו לא מאמינים שאנחנו יכולים לפתוח את זה מחדש. אנחנו כל כך שבועים בחוקיות של החומר, שאנחנו לא מאמינים שהחוקיות הזאת יכולה להשתנות. הרי מבחינה סטטיסטית הכל ישתנה. אם נסתכל לאורך ההיסטוריה, מה שאנחנו מכירים היום, בעוד כמה שנים יהיה פסה, ויפתחו תיאוריות חדשות. זאת אומרת, ככה זה קורה כל הזמן. תחשבו לפני 20 שנה, מי חשב על האינטרנט, מי חשב על התקשורת שתהיה בצורה כזאת, מי חשב על החיים האלה שיכולים להיות בצורה כזו. תחשבו על המלחמה שקורית עכשיו, איך היא שונה מכל מה שהכרנו פעם. כמה כוחות חיצוניים משנים את כל הדינמיקה הזאת. ממה שהכרנו פעם, ולנו זה נראה טבעי, כי אנחנו כבר חיים בתוך הקודים האלה של המציאות, אבל כל הזמן אנחנו יודעים כמה העולם משתנה, והוא ישתנה מאוד. אנחנו מרגישים היום שאנחנו בתוך תקופה של שינוי מאוד חזק. רוב האנשים יודעים שהעולם של פעם כבר הוא יהיה פסה, החיים שלנו היום הם יהיו פסה, כל המציאות תשתנה לגמרי, כל החיים שלנו עומדים עכשיו לפני שינוי מאוד גדול. זה כאילו שיש קודים חדשים שמתחילים עכשיו להתכתב עם המציאות, נפתחים עכשיו. לא סתם שמדברים עכשיו כל הזמן על שינויי התדרים, אנחנו מתחילים להרגיש ואנחנו מרגישים שמשהו קורה בעולם סביבנו. פשוט צריכים להיות פתוחים, להרפות ולתת לדברים לקרות לך. אנחנו צריכים יותר להאמין, יותר להאמין בעצמנו, ובאמת יותר להתמקד בתהליכים רוחניים, קצת להתנתק מהמציאות הפיזית. אני יודעת שהדברים נשמעים גבוה ולא ברורים. כי קשה מאוד להבהיר משהו שאתה לא יודע מה הוא הולך להיות. אתה כאילו מדבר על משהו שעומד להשתנות, ואתה לא יודע מה הולך להיות השינוי. אתה רק יודע שהמציאות שאתה מכיר היום תהיה מאוד שונה בעוד 10, 20, 30 שנה. החיים שלנו השתנו לגמרי. המציאות שאנחנו מכירים תתנהל בדרך אחרת לגמרי. והעניין שלנו באמת לא לפחד מהשינויים,
אלא לזרום איתם, להיפתח איתם ולהעצים את הטוב שבהם. אני חושבת שרוב האנשים מאוד פוחדים מהשינויים. אנחנו מאוד נחזים במה שמוכר לנו. פוחדים ממה שישתנה. ולכן הכל נהיה לנו יותר קשה. לכן להרבה אנשים מאוד קשה היום. כי קשה להם עם השינויים שקורים. ודווקא עכשיו, התהליך הרוחני הוא מאוד משמעותי. כל אדם יש לו את המקום שהוא נמצא לפי הבחירה שלו. רוב האנשים נמצאים מאוד מאוד באחיזה חומרית. הם לא יהיו את, ואת לא תהיו הם. זאת אומרת, צריך לתת את המקום לכל אחד להתנהל בדרך שלו, באמונות שלו, בפחדים שלו, באחיזה שלו, כי ככה זה צריך להיות. ואנחנו צריכים לדעת לקבל את זה, את המציאות סביבנו, ולדעת איך למצוא את הפתרונות היעילים לדברים, לא להישאב לתוכם, עד כמה שאפשר. אין בעיה שאין לה פתרון. זה איזשהו אקסיומה שצריכה להיות. ויום אחד תמצאו את הפתרון הנכון לדילמות שיש לכם בחיים. אבל אין ספק ש... בעצם יותר להתמקד בפתרון, אבל לא להישאב רגשית לכל המשבר. זה כבר הבחירה שלך. לדעת לעשות הפרדה, ולדעת לראות את עצמך בתוך המציאות מסביב, ולא לתת לאנרגיות האלה להגיע אלייך. לדעת שזה שלהם. ולהבין שזה שלהם וזה בסדר, זה שלהם. אני יכולה פה לשלוט ב-100% על מה שקורה איתי. עד כמה אני נותנת לעולם החיצוני להיכנס לאמונות שלי, עד כמה אני יודעת לשחרר, זה כבר אחריות שלי. לדעת לראות אותם ולהבין גם את הצורך שלהם ואת המקום שלהם. לא להישאב למקום שלהם. ודיברנו על זה בפרח החיים, שדיברנו על הצורך בהפרדה. לתת לכל העולם להגיע עד לכאן, ולא לתת לאנרגיות של הסביבה להיתמע בתוך האנרגיות שלי. זה כבר השליטה שלנו. לכן בכל מדיטציה אנחנו עושים הפרדה. אני שמה מעטפת, אני משחררת את כל האנרגיות של האנשים סביבי, אני מפרידה את האנרגיות שלי מהאנרגיות של הסביבה. זה מאוד חשוב לראות את העולם וגם לראות את האנשים סביבנו ולהבין שזה הדרך שלהם וזה בסדר. גם אסור לנו להביא את עצמנו למקום שאנחנו שופטים את האחרים או מבקרים אותם, זה גם לא נכון. אלא פשוט לקבל את זה. להבין מה הצורך שלהם ולמה הם נמצאים במקום הזה ולקבל את זה. אני לא אומרת שזה צריך להיות חלק ממני. ואם זה מתנגש באיזשהו משהו פיזי, שהוא מחובר לנו, אז אנחנו צריכים לתת את הדרך שלנו לפתור את הבעיה. אבל הפתרון הוא תמיד צריך לבוא מנקודה גבוהה, לא ממקום של פחד, ולא ממקום של דאגה, ולא ממקום של אנרגיות נמוכות, אלא באמת לדעת להתעלות מעל הבעיות, ולהסתכל עליהן מגבוה, ולמצוא את הפתרונות, את הדרך הכי נכונה לפתור את הקונפליקטים שיש לנו בחיים. ולא לצפות שאחרים ישתנו. זה מתנה ממני. תשחררו עכשיו את הצורך שלכם לשנות אנשים, לא תשנו אף אחד. אדם אחד שאתם יכולים לשנות, ולא רק יכולים, אתם צריכים לשנות זה את עצמכם. או אתה אחראי ב-100%. שם אתה לא יכול לעשות שום דבר. אתה יכול להיות, לתמוך, להגיד, ללמד ולהרבות. אני חושבת שזה באמת למצוא את האיזון בין מה שאמרת, יותר להתחבר לאנרגיות רוחניות, פחות מה שקורה מסביב. אז האיזון בין זה לבין האיזון של גם מה ש... לבין ההשתלבות שלך בתוך החיים. וזה קורה תוך כדי התהליך. אתם לא שמים לב, אבל אתם מאוד משתנים. כשאתה עושה תהליכים אנרגטיים, ואתה עושה תהליכים רוחניים, ואתה לומד, ואתה מתרגל את המדיטציות, אתה לא שם לב, אבל אתה מאוד משתנה.
אתם תראו שבסיטואציות מסוימות אתם הייתם פעם ככה, ופתאום אתם אחרים. אתם רואים את הדברים אחרת, מתרגמים את הדברים אחרת, משהו קורה בכם. זה לא משהו של עכשיו זה קרה, זה תהליך שאנחנו עוברים כל הזמן. ולכן תהליך רוחני צריך להיות כל הזמן. זה בדיוק התהליך הרוחני, שאתה יכול להישאר, אתה יכול, זה לא קל, אבל אתה יכול להישאר תמיד יציב, גם אם בחוץ תהיה מהפכה מאוד גדולה. כן. גם אם העולם משתגע, אתה יכול להישאר עדיין יציב. כן, זה באמת עבודה תמידית כזו. כן. בכל מקרה, קחו בחשבון שניסים קורים לנו כל הזמן. זה לא משהו חד פעמי או חיצוני. אנחנו פשוט צריכים לפקוח את העיניים, ולהתחיל להסתכל על החיים, על המציאות שלנו, להעריך את המציאות שלנו, ולגלות את הניסים היומיומיים שקורים לנו כל הזמן. לא לצפות למשהו חיצוני גדול, אלא זה כל הזמן מתכתב עם החיים שלי. כל הזמן אני רואה את זה סביבי. אוקיי?